צריך 30 יום קודם המועד ללמוד את ההלכות של המועד. אותו דבר הקינות, חייבים ללמוד את הקינות. גם כאן בקהילת תפארת מיכאל מתכוננים ליום תשעה באב, יש כאן הרבה מנהגים, הרבה הלכות. אנחנו כאן עושים את הקינות ברחבה של בית הכנסת, שם מתחילים. יראו עינינו, אפשר לומר, וישמח ליבנו, כי אנחנו בצער. אז נתחיל באמת, באמור לציון, כדרך כף נקי. גם ביום יש כאן הרבה הרבה מנהגים, שאנחנו בעצם היחידים לצערי בלוד, שמקיימים את המנהגים. חלק מהקינות עכשיו אנחנו גם חוזרים עליהם, ותשמעו קטע קטן. ציון הלא תשאלי, לשלום אסירייך, דורשת שלומכם יתר עדייך, מים ומזרח ומצפון ותימן שלום, רחוב וקרוב שאי מכל עברייך.